גדולה לתלמידים ולמורים במגמות הטכנולוגיות, במנהל החינוך ההתיישבותי, למנהלים ולצוותי ניהול פדגוגי, רכזי מגמות, שגם בשנה של מלחמה, גם במצב חירום, גם כשהמצב היה מאוד קשה ומאתגר, אישי, רגשי, הצליחו, לקחו אחריות והובילו את התלמידים שלהם במגמות הטכנולוגיות לעמוד ולהצליח, כדי שכשהם יסיימו את המגמה הם יגידו, עשינו את זה. שיהיה לנו שלום ובשורות טובות, שכולם יחזרו הביתה בשלום. אמן.